נכנסים כאן ליצירת תיקיית נוטבוק LM חדשה. כאן אפשר להעלות מקורות. אנחנו נעלה כאן כרגע קובץ אחד. הקובץ הזה. אפשר להעלות כאן הרבה קבצים. כאן הצד הימני, זה הצד של המקורות. אפשר להעלות כאן המון מקורות מכל הסוגים שרוצים. הנה, אז הכלי איבד לנו את הקובץ כאן, והוא אפילו עושה לנו תקציר נחמד על מה שיש כאן. טוב, עכשיו נעבור לדוחות. אנחנו רוצים עכשיו לעשות תמלול מקצועי ומלא. בשביל זה אנחנו נצטרך לנסח הנחיות מאוד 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 מדויקות, כדי שיעשה את זה בצורה אמיתית ומקצועית, ולא סתם יעשה כאן משהו לא טוב. אז יש לי כבר משהו מוכן שעשיתי ככה. זה הנחיה מאוד מדויקת, שכאן הוא ממש מתאים גם לקובץ הזה, והוא יודע לתמלל אותו בצורה מאוד מתאימה, שתהיה נכונה גם בעברית. לוחצים כאן על יצירה, ועכשיו הוא יוצר את זה. זה לוקח לו כמה זמן, לפי המקור, הוא ממש עובד על זה. אם נשים לב, גם נלחץ רגע על הקובץ הזה. כאן הוא נותן לנו מדריך בנושא המקור, אז הוא גם עושה כאן תקציר, וגם מביא כאן את התמלול, איך שהוא רואה אותו. שימו לב איך שהוא רואה אותו בהתחלה, הוא באמת רואה אותו בצורה שקשה קצת להבין מה כתוב כאן. שום עלייכם, זה שפה של עברה חסידית כזאת שקשה באמת להבין מהתמלול שלו, ועכשיו הוא יהפוך לנו את זה לתמלול מאוד ברור ומקצועי. הוא עשה לנו כאן את התמלול, בואו נראה מה יצא פה. שימו לב, הנה הוא עשה פה תמלול מדויק, ממש תמלול של כל הדברים, כל השיחה בצורה מלאה ויפה, מדויקת, כל מעולה.